איזה טעות של בן יוסף, יש גם עבירה. דניאל ברנתן אל המקום הזה, תשמע, צריך לבוא כאן כרטיס. אין ספק. דניאל ברנתן עם הכרטיס הצהוב לחובתו של תומר בן יוסף שמבצע, אבל הכדור של אוחיון עולה גבוה מעל המשקוף. ועכשיו לוי מחפש את שריקי, גם מוצא את שריקי שממהר לבעוט. איזה מזל, איזה מזל. שריקי מבין שהדבר היעיל ביותר הוא למהר ולבעוט. זה מה שהוא... שריקי. עכשיו סרקי הוא השחקן הקדמי ביותר. עכשיו סרקי מחכה לכדור, אבל זה נבלם אצל בן יוסף. חוזר לשריקי. מכאן באה בעיטה לידיים של הרוש. שריקי היה... שריקי, לוי. שריקי. סרקי מחכה! וסרקי לא מגיע טוב אל הכדור הזה. איזה מצב. הכדור עדיין בתוך המגרש. זה לא יסתיים. אוחיון, אל הרחבה. וסטיבן כהן מגיע. מצב מצוין של אשדוד כדי להשיג שער יתרון. והמתפרצת הזאת של אשדוד עלולה להיות מסוכנת. סרקי, אוחיון ושריקי מחכים. סרקי בועט! אריאל ארוש נוגע בכדור והוא יוצא לקרן. קיזוז לא רק בליגה, גם במחצית הראשונה. נקווה למחצית שנייה טובה יותר. כמובן, כמובן, רוצים לראות עם שערים. איך הסיכום? לוי, עזריאל. את יבוא, עומד. עזריאל בועט לקורה, וזה נעדף. וסטיבן כהן לשקל. והכדור הזה מורחק. התקפה הזו היה רשום עליה שער. סטיבן כהן מקבל כדור מתנה כשהשוער שוכב, כשהוא זרוק על הדשא ונותן לו כדור לידיים. תראה כמה היה לו קל להפקיע את השער הזה. לא, לא, לא. אדום צהוב מבלבל יחד עם הצהוב של ביתר. יכול להיות, יכול להיות. הופה, הופה, הופה. העניינים התחממו מן הסתם, ודסה שולח אל הדשא את צ'קול. ובר נתן מגיע להראות לדסה את הכרטיס הצהוב וגם לצ'קול. לא, לא, זה את מקבו, הוא שולח את מקבו, עכשיו צ'קול. כן, דסה. כן, דסה החליט לעשות סדר במגרש. שים לב לחלוצים של ביתר, לא זזים. אני רואה את ברוכיאן ואני רואה את סטיבן כהן. ריקה. קינג לידיים של ארוש. אשדוד בתוך הרחבה, והכדור הזה מגיע עכשיו לחדד שבועט בגבוה. תם המשחק, 0-0 בין ביתר ירושלים לבין אשדוד. 0-0 מאכזב, גם של ביתר ירושלים גם של אשדוד. זה לא היה כדורגל, זה היה של שתי קבוצות תחתית, והקבוצות האלה כמו שהם נראו, ישמעו עוד הרבה הרבה שריקות בוז של הקהל הזה של ביתר ירושלים, שמאוכזב מאוד.